המדד, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת. במשרד הבריאות כבר מזהירים מסגר שלישי ומכינים אותנו להגבלות נוספות בקרוב, אבל אנחנו נתמקד בחצי השעה הקרובה במסעדנים, שעדיין לא מורשים לפתוח, ובמפעילי חדרי הכושר שסגורים כבר יותר מחודשיים למרות נתוני הדבקה נמוכים ביותר, גם במסעדות וגם במכוני הכושר. עוד בתוכנית שלנו הביטקוין שובר שיאים ודוהר למעלה, ננסה להבין למה ומה המשמעויות, וגם נסכם שנה סוערת במיוחד עם יושב ראש איגוד בתי ההשקעות בישראל. המדד בערוץ כנסת, הנה אנחנו מתחילים. רכבת הערים של הביטקוין נמצאת במגמת עלייה, והמטבע הדיגיטלי לא מפסיק לייצר דפיקות לב מועצות למשקיעים שרואים אותו מתקרב לשיא כל הזמנים. אנחנו רוצים להבין מה גורם לעליות האחרונות ומה ההשפעות גם על מטבעות קריפטו אחרים. אומרים שלום ליושב ראש איגוד הביטקוין הישראלי, שלום מני רוזנפלד. שלום. טוב, חיוכים משמעותיים על פניהם של משקיעי הקריפטו. אז כן, אין ספק שהעליות האלה הן באמת מאוד מעניינות. זאת למעשה הפעם הראשונה מזה 3 שנים שהגענו לשיא חדש בשער הביטקוין, ואני חושב שזה מלמד אותנו הרבה דברים. זה מלמד גם את המחזוריות שיש פה, כן, שגם כשהוא יורד, זה לא אומר שהוא לא ימשיך לעלות אחר כך, גם כשהוא עולה, זה לא אומר שהוא לא ימשיך לרדת אחר כך. הוא מאוד לא צפוי, אבל כן, כל פעם היו עליות, היו ירידות, כל פעם הוא בא וחזר חזק יותר מפעם קודמת, ואני קודם חושב שלאט לאט אנשים מתחילים להבין שיש פה איזה משהו חדש, משהו רציני שצריך ללמוד אותו כמו שצריך, וזה כבר לא אופנה חולפת. כן, אם זה היה אופנה חולפת, אז הוא כבר היה מת ממזמן, אנשים רואים שהוא פשוט כל הזמן ממשיך לצמוח. מני, אתה מזכיר אופנות חולפות, ובכך, אתה יודע, הרבה פעמים האשימו את מטבעות הקריפטו כולם, את הביטקוין במיוחד, בזה שזה טרנד, חצי טכנולוגי, חצי פיננסי, וראינו כבר את הביטקוין במספרים מאוד מאוד גבוהים לפני 3 שנים. מה הפעם שונה? למה הפעם אנחנו רואים את השווי מרקיע, ומה הסיבות? תראה, יש כמה התפתחויות לאחרונה שקרו שכנראה תרמו לזה. אחד הדברים המעניינים זה ההודעה של פייפל שמנסים להיכנס לתחום, שבינתיים עוד הם מציעים רק שירותים מאוד מצומצמים, אבל זה כן עצם זה שחברה כמו פייפל אומרת אני רוצה להיכנס לתחום הזה, אז כבר מבינים שזה רציני. יש הרבה חברות גדולות, כל מיני גופים מוסדיים שהתחילו להשקיע, יש גם עכשיו משהו שאולי קצת קשור, אז בדיוק פייסבוק הכריזה על איזושהי השקה מחדש של מה שנקרא בעבר ליברה, עכשיו הם קוראים לזה DM, שזה אמנם מאוד שונה מביטקוין, חשוב להבין את זה, אבל מצד שני זה מושך עוד עיניים לתחום הזה של מטבעות דיגיטליים באופן כללי. אנשים מבינים שצריך להתקדם, כן? שאי אפשר להישאר רק עם הכלכלה המסורתית כמו שהייתה עד עכשיו, יש כל הזמן חידושים טכנולוגיים, וביטקוין הוא בעצם המוביל של כל העולם הזה. מני, יכול להיות שבתקופה של אי-וודאות כלכלית והמשבר הכלכלי כתוצאה מהקורונה מכה בכל העולם, גם גופים כלכליים משמעותיים מאוד מגדרים את עצמם באמצעות מטבעות קריפטו, בעיקר ביטקוין, מגנים אל עצמם, אתה יודע, מפזרים השקעות, וחלק מזה זו גם כניסה משמעותית לתוך הביטקוין? אז כן, זו בהחלט אחת האפשרות, וזה אחד הדברים שקורים, כי הביטקוין למעשה עוד אלטרנטיבה, כן, אנשים מחפשים כל מיני מקומות להחזיק את הכסף, בלי לשים את כל הביצים בסל אחד, אז אם שמים רק במניות, יכול להיות ששוק המניות יקרוס, אם שמים גם על זהב דברים כאלה, כל דבר יכול לקרות לו משהו, במיוחד בתנאים של היוודאות כמו שציינת, והביטקוין, אני לא אגיד שביטקוין הוא הדבר הכי בטוח בעולם, כי גם הוא יכול לקרוס, אבל הוא משהו שונה, משהו אלטרנטיבי, וזה בעצם איזושהי דרך לפזר את ההשקעות. בדקה שנותרה לנו, הצופים שרואים אותנו עכשיו דופקים על המצח ואומרים, למה לא השקעתי בביטקוין לפני 3 ו-4 שנים, הילד של השכן אמר לי, ועכשיו זה כבר מאוחר להיכנס. עד כמה להערכתך השווי עכשיו של הביטקוין משפיע גם על מטבעות קריפטו אחרים? זה משפיע, כי כל הדברים האלה די פועלים ביחד, יש הרבה קורלציה ותאמה בין הדברים, כי באופן כללי אנשים מתעניינים במטבעות החדשים בתור עצם זה שזה משהו חדש, אז כשמתעניינים יותר בביטקוין, מתעניינים גם במטבעות האחרים, ולהפך,
אז כן, הכל עובד די בתאום, כשהשוק הזה עולה, הכל עולה. כן. טוב, דמי חנוכה השנה, רק בביטקוין. מני רוזנפלד, יושב ראש איגוד הביטקוין הישראלי. מני, תודה, תודה רבה שהצטרפת אלינו למדד בערוץ כנסת. תודה לך. בעלי המסעדות ובתי הקפה, אלו ששר הבריאות אמר עליהם השבוע שהם עובדים לא רע, כבר מתקשים להתמודד עם הייאוש, למרות נתוני הדבקה נמוכים ביותר, מתווה פתיחה ארצי אין באופק. עכשיו עיריית תל אביב יפו מצטרפת למסעדנים, וגם רון חולדאי תובע מהממשלה למצוא פתרון מיידי. אנחנו אומרים שלום לתומר מור, יושב ראש מסעדנים חזקים ביחד. שלום תומר. שלום, שלום, ערב טוב. אפשר לדבר על ייאוש, נכון? תשמע, אנחנו לא מהסוג המתייאש, ואנחנו לא רוצים להתייאש, אנחנו חזקים ביחד, וכשמנו כן לנו, אנחנו נאבקים מהיום שקמנו, ואנחנו נמשיך כנראה להיאבק עוד הרבה מאוד זמן, אבל כן, הניתוק הוא גדול. שר הבריאות פונה ואומר דברים שהם אין להם שום חיבור ושום שיוך למציאות. הם לא מסוגלים בממשלה כנראה לראות את המצוקה הקשה שהעסקים נמצאים בהם. אתמול הייתי בכנס שעשינו בנתניה ומסעדנים מנתניה, וישבנו בכיכר העצמאות. ותשמע, עשו לי אחרי זה סיור בכיכר העצמאות, אחד המקומות השוקקים בארץ מאז ומעולם, וסמל התיירות, סמל עוצמה כלכלית וסגסוג של עיר, והמקום פשוט שומם, שלטים להשכרה, חנויות של מוסדות של 60 שנה, של 40 שנה, פשוט מאוד סגרו את שעריהם ולא יחזרו. כמה משמעותית ההצטרפות של רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב יפו, למאבק שלכם, שהוא אומר, תקשיבו, אנחנו יכולים להיכנס פה, הבנו, אתם הממשלה לא מסוגלים להחליט, אנחנו בשלטון המקומי יודעים לעשות את הדבר הזה הרבה יותר טוב. ההצטרפות של חולדאי, גם על רקע של אולי בחירות בקרוב, כמה היא משמעותית עבורכם? אנחנו דבר שלנו מברכים ומודים לראש העיר של תל אביב, רון חולדאי, על זה שהוא הצטרף. אנחנו מבינים כרגע שאנחנו באמת צריכים כל עזרה שנוכל לקבל בשביל להחזיר בחזרה את המודעות ואת השיח לגבי מסעדנות. חשוב להגיד שאנחנו גם בקשר טוב מאוד עם עיריית ירושלים וראש העיר משה ליאון וגם בחיפה, ואנחנו פועלים ככל שניתן עם הרשויות המקומיות. אגב, אנחנו מבינים את הפער האדיר שיש בין הרשויות המקומיות לבין הממשלה. הרשויות המקומיות מוכנות, שלא אולי כהרגלן, בתקופת הקורונה הם הבינו בחודשים האחרונים שהן יכולות וצריכות להעז, והן צריכות ללכת ולהגן על בעלי העסקים. אם לפני שנה להיות בעל מסעדה בעיר גדולה היה יכול להיות טיפה נטל, היום אתה מקבל מערכות שלמות שנלחמות עבורך, מתוך ההבנה שאם אתה, המסעדן, העסק, החנות, לא תהיה פעילה במרחב העירוני, העיר כמלה, העיר מתרסקת, וגם כן, לא, אתה יודע, אין פה צדיקים. הם חולבים מיסים ואתם הפרות, ולכן כדאי להם שאתם יודעים שתעבדו. אבל תומר, תן לי רגע להמשיך את האמירה באמת יוצאת הדופן של שר הבריאות כלפיכם, גם המסעדנים, גם בתי הקפה. יכול להיות שאתה יודע, אולי זאת הייתה אמירה לא מוצלחת, אולי ישירה מדי, אבל יכול להיות שבקופות הרושמות, ממשלת ישראל, רשות המיסים, רואה שבסך הכל המסעדנים ובעלי בתי הקפה מכניסים קצת כסף, ושבאופן יחסי המצב בסדר? אני יודע מה הם רואים, כי אני יודע מה אנחנו מייצרים, וזה לא מתקרב בכלל למספרים שהיינו בהם שנה שעברה, ובכלל מה שקרה, הערכים הכלכליים שהיינו בהם לפני בשנים האחרונות. תראו, אין עוררין, התעשייה מתרסקת, כבר כ-2,000 עסקים נסגרו מתחילת המשבר, אנחנו צופים שאם זה ימשיך ככה במצב הזה, אנחנו נעמוד על בממוצע של באזור בין 50-60% מהתעשייה שתישאר אחרי המשבר, זאת אומרת, אנחנו לא במקום טוב, אנחנו יכולים, גם יש לנו סיפורים אישיים קשים מאוד, מתוך המקום הזה, אני לא יודע מה הם רואים בממשלה, אני לא יודע מה המספרים שמספרים להם, אני מכיר את הנפשות הפועלות שם, אני יודע שכולם שם אנשים מאוד רציניים ודוברי אמת, ואני חושב שהסיבה אולי שהם לא מרגישים ושאולי מוללה כזו כמו שראינו של שר הבריאות, זה מתוך הטעמים שהם פשוט לא מחוברים לשטח אולי כמו שהם היו בעבר.
ותראה, אני אגיד לך משהו, אנחנו הגענו לנקודה שבה הממשלה הכזבה אותנו. איך הכזבה אותנו? אנחנו את הטקוויל צריכנו לפתוח שבועיים לפני המועד, אז המועד הנקוב שהיה בתוכניות. פרופסור גמזו, לפני שהוא עזב אותנו בסוף התפקיד שלו, הכין תוכנית רמזור. התוכנית הייתה אמורה לתת לנו את האפשרות לפתוח עכשיו, לפני כמה מספר ימים, ב-29 לנובמבר. וכמובן שבשלב מסוים, לפני מספר שבועות, גם במשרד הבריאות, גם במשרד האוצר, גם במשרדים של ראש הממשלה, הכל שם די התבלבל והתבלגן, והכל שם הלך לאיבוד, והם זנחו את הרמזור, והם זנחו את התוכניות, ומתוך המקום הזה אנחנו צריך, לא רואים... צריך להגיד, תומר, שאם, אתה יודע, בשלבים מסוימים, אתם קצת נעמדתם על הרגליים האחוריות, ואפילו חשפתם שיניים. עכשיו המסעדנים בסך הכל לא מורדים בהחלטות הממשלה, כמו שהיה לפני כמה חודשים. תראה, אנחנו בגל הראשון וגם בתוך כדי הסגר הראשון, ואחרי זה גם שעצו סגרנו פעם השנייה, אנחנו נלחמנו על הקיום שלנו בצורה מאוד חזקה, גם עדיין חוסר ודאות מאוד גדול. היום יש יותר ודאות, הצלחנו לייצר ודאות מסוימת. התמונה, יש מסעדנים גם שמסוגלים ומקבלים ערכים של פיצויים מהמדינה והממשלה, אבל... אנחנו מזהים בתוך התהליך הזה שעדיין רבים לא מקבלים, אנחנו מזהים שעדיין רבים מקבלים מספרים חלקיים לחלוטין, וכשאנחנו מסתכלים על תעשייה שלמה מהמקום שבו אנחנו מייצגים אותה, אנחנו מזהים שיש עוד כשל גדול מאוד בתהליך הזה שנוצר, כן. ואנחנו רואים שהמסעדנים בסיטואציה הקיימת הזו פשוט לא מסוגלים לקבל מזור ופתרון לבעיות שלהם. אז שאנחנו רואים לאיפה המשבר הזה הולך, אנחנו לא מסתכלים על מספרים סטטיסטיים, אנחנו מסתכלים על כל מסעדן ומסעדן, וכשאנחנו רואים שיש אלפים שלא מקבלים מענה, ושבסופו של דבר הסגר הזה מביא אותם להתרסקות כלכלית, לפשיטות רגל, לסגירה של העסקים שלהם, לפיתורים של עשרות אלפי עובדים, אנחנו לא מוכנים לקבל את זה. אז אנחנו נכון, עכשיו תקופה שהיינו במסע ומתן סוג של עם הממשלה, וניסינו לקדם את התעשייה שלנו לפתיחה, ראינו שזה לא צולח, אז אני מעדכן אותך גם פה, שתדע ושאת הציבור הרחב, שאנחנו במפגשים בשבועיים האחרונים, מתקסים את צהל לגבי איך לפעול, ואני מניח שכבר משבוע הבא אנחנו נצא למאבק משמעותי. תומר מור, מנכ״ל, ממייסדי מסעדנים חזקים ביחד. תודה, תומר, תודה רבה ובהצלחה. תודה אנחנו רבה. לעניין הבא. כבר למעלה מחודשיים סגורים חדרי הכושר והבריכות. אמנם אין קורונה במי כלור, בבריכות שחייה, ואין מקומות מנותרים, מפוקחים ומסודרים יותר ממכוני הכושר, אבל למה לקלקל מדיניות ממשלה עם עובדות? בינתיים רשתות הכושר מגבירות לחץ, המחאה מגיעה עד משכן הכנסת. אנחנו אומרים שלום למנכ"לית רשת הולם ספייס, קרן שטבי. אהלן, שלום. אז ממש סמוך למשכן, יש פה אוהל מחאה ויש אופני כושר, אבל את יודעת, חשבנו שיהיה מתווה בתחילת דצמבר, בינתיים אתם סגורים. נכון. אנחנו סגורים גם, אתה יודע, דיברת קודם עם החבר'ה של המסעדנות, החבר'ה של המסעדנות, אמנם ליבי עליהם, אבל החלופות שלהם הן טובות, יש להם טייקווי, יש להם משלוחים, אצלנו זו סגירה הרמטית וכואבת מאוד, ואני שמה את זה לצד הפגיעה הבריאותית והסגירה השרירותית נטולת הנתונים, או לחילופין עם נתונים, כי עלה השבוע אחד מנציגי משרד הבריאות לוועדת הקורונה, ודיווח על 146 אנשים שדיווחו על הידבקות בחדרי כושר, מתוך, לדעתי, קרוב ל-200 אלף חקירות אפידמיולוגיות, אנחנו מדברים על... על אחוז שאי אפשר אפילו לראות אותו אחרי הנקודה, והתסכול הוא מאוד גדול. תני לנו רגע הצצה לרשת הולמס פלייס, שאת המספרים שלה את מכירה מצוין. כמה עובדים בחל"ת, איך זה נראה מבפנים? הרשת פתוחה וסגורה לסירוגין כבר 8 חודשים, סך הכל במהלך השנה הזו, 5 חודשי סגירה הרמטיים, 3,000 העובדים של החברה, החל מהנהלת החברה הבחירה ועד אחרון העובדים בחל"ת, 150 אלף לקוחות שלא יכולים לבוא להתאמן, החברה פרסמה אתמול את הדוחות הכספיים שלה והציגה הפסד לרבעון השלישי של 20 מיליון שקל, וסביר שברבעון הרביעי ההפסד יעמיק, ואם אנחנו, אתה יודע, היום אני מקבלת המון טלפונים מאנשים בענף שאומרים, בואי בסוף אתם מייצגים, רק אתם חברה ציבורית, רק אתם מפרסמים, אבל זה מייצג גם את הקטנים וגם את הגדולים,
כי רכיב העלויות הקבועות אצלנו הוא מאוד מאוד גבוה, והמצב מאוד מדאיג. עכשיו, כשמנסים לתת איזושהי חוויה למשתמשים, אולי דרך זום, אולי באמצעים אחרים, זה אפשרי בכלל, או שצריך להגיד ביושר, מהרגע שסוגרים את מכון הכושר או הבריכה, זהו, אין ביזנס מודל לדבר הזה. אין ביזנס מודל, יש מעט, תראה, אם מאמן מעביר שיעורים בזום ללקוחות הקבועים שלו, ומעבירים לו בביט 20 שקל, או הולך לפארק, אז מעבר לעובדה שמתפתח פה שוק שחור מאוד בעייתי, אין יכולת, אין, וגם אנשים לא אוהבים את החלופות האלה, אנחנו כרשת מעלים בחינם 12 שיעורי לייב כל יום, ורואים, כיף המשתמשים הוא לא נרחב. אני יכולה לספר לך מחוויה מאוד לא נעימה שהייתה לנו היום, כי מה שאנחנו פתחנו בקאנטרי שיש לנו, במתחם חיצוני לחלוטין, פתחנו מתחם אימונים, כמו שיש בפארק, כמו שעיריות עושות, היום הגיעה המשטרה, וסגרה לנו תחת צו מנהלי את המתקן. עכשיו, המתקן הוא לא בתוך חדר סגור, הוא מתחם פתוח לחלוטין, הוא אפילו הרבה יותר בטוח, כי אנחנו מכניסים רק 20 אנשים, כלומר, על פי תו תקן, אנחנו, יש מדריך בשטח שדואג שלא יהיו פציעות, ושאנשים יתאמנו כהלכה, והמשטרה, על בסיס מנחיות משרד הבריאות, כמובן, החליטה לסגור גם את המתחם הזה. זאת אומרת, מכל כיוון חוסמים את הענף כאילו, אתה יודע, היום השוטר אומר לי, אתם גם גובים 10 שקלים דמי כניסה. ואם אני לא אגבה, אני לא יודע, אז גם כסף הוא מדבק. יש ממש חוסר הבנה בסיסית לכמה הדבר הזה חשוב ומשמעותי עבור הציבור, עבור ציבור המתאמנים שלנו, עבור הציבור בישראל. אנחנו רואים אנשים משמינים, אנשים נכנסים לדיכאון. מבחינתי, אמרתי את זה בכל הזדמנות, ואני עומדת מאחורי הדברים. לסגור כן. את הענף הזה, זה כמו לסגור את בתי המרקחת. קרן שטבי, סליחה שאני מתעקש על עובדות, ואולי אפילו נוגע באלמנטים מדעיים. אני לא טועה, אין קורונה בבריכה עם מי כלור, נכון? זה לא אפשרי. לא, אתה לא טועה. לא. ועדיין הבריכות סגורות. כן, הבריכות סגורות, ובאמת בלי שום הסבר, גם כשמדברים על אותם 146 נדבקים, אפס מתוכם בבריכות השחייה. כן, וגם 147 נדבקים, מתוך כמה? 200,000? 300. הלוואי עלינו בכל תחום חיים אחר בישראל, מנכלית. זאת הטענה שלנו, אתה יודע, אני בשיחות ארוכות סוגרים את מה שקל, אנחנו ענף, שאת משרד האוצר לא מעניין, מכיוון שאנחנו לא מניעים את גלגלי הכלכלה, בסדר? באירופה אומרים, על כל שקל שאתה משקיע בספורט ובבריאות, אתה חוסך, סליחה, על כל דולר, אתה חוסך 6 דולר קדימה במניעת מחלות. בישראל ההסתכלות היא הסתכלות צרה, לא רואים אותנו כענף שמשוייך לפנאי, ולא ענף שמשוייך לבריאות, הציבור. וזה פשוט כואב לי הלב לראות הודעות שאני מקבלת מלקוחות שאומרים, אני כבר... אני כבר לא יכול יותר, אני מאבד את עצמי לדעת, בבקשה תפתחו את חדרי הכושר. קרן שטבי, מנכ"לית רשת הולמס פלייס, תודה שהצטרפת אלינו למדד בערוץ כנסת. אנחנו לעניין הבא. דצמבר כבר כאן, וזה זמן מצוין לסכם שנה גם בכל הקשור לקשר עם בתי ההשקעות שמנהלים עבורנו לא מעט כסף. שלום נמרוד ספיר, מנכ"ל איגוד בתי ההשקעות בישראל. שלום רואי, מה שלומך? אני בטוב, אני מקווה שגם שלומך, תעזור לנו קצת לסכם שנה שאתה יודע, איך נגיד את זה בעדינות, הייתה שנה מורכבת. כן, שנה מורכבת מאוד, שנה של טלטלות, אבל אנחנו רואים שבסוף, אחרי שהשווקים יורדו בצורה חזקה בחודש מרץ, אנחנו רואים שמי מהציבור שנשאר עם החסכונות שלו, גם מרוויח את העליות החדות שהיו, גם מיד אחרי המשבר, הגל הראשון של המשבר במרץ, וגם עכשיו בחודש נובמבר, סיימנו חודש נובמבר מצוין, עם תשואות מצוינות גם בקופות הגמל וגם בקרנות הפנסיה. עד כמה אתם מזהים שישראלים מממשים, אם זה קופות או אם זה קרנות השתלמות, כדי ככה להתמודד עם חיי היומיום, או שאתה יודע, לא צריך גם להגזים? כמו שאמרתי לך, רואי, הדבר החשוב שאנחנו רואים זה שהציבור למד את הלקח של משברים קודמים, וכשהיה שיא הירידות והסנטימנט היה שלילי, הוא דווקא לא פדר, הוא נשאר, ואנחנו רואים גם שמרבית חלק מאוד מאוד גדול של הציבור שנשאר,
גם הרוויח מזה שהוא נשאר, כי השווקים תקנו את עצמם, והצועות הם סך הכל, אפילו בשנה הזאת, סיכוי סביר מאוד שהצועות יהיו חיוביות, כרגע הצועות חיוביות בקופות הגמל, עוד לפני הצועות הפנומנליות של נובמבר, שאנחנו מחכים לראות באופן סופי כמה בדיוק עשה את כל מסתור. תן לנו רגע הצצה לבתי ההשקעות, אותם אתה מייצג במסגרת איגוד בתי ההשקעות, איך המשבר הזה משפיע על בתי ההשקעות עצמם, עובדים בחל"ת, התמודדויות כאלו ואחרות? תראה, אני חושב שסך הכל המגזר שלנו, ולא רק בתי ההשקעות, כל המגזר הפיננסי, המשבר הזה כמובן השפיע על כולם, אבל המשבר סך הכל השפיע יותר על הענפים שבאמת נפגעו בצורה חזקה, ענף התיירות, העצמאים, מסחר. אתה יודע, אנחנו בתי השקעות, כמו כל הגופים המוסדיים, מפוקחים ממש מכף רגל עד ראש, וגם ערוכים לתרחישים, מלחמה, תרחישים אחרים, אפילו לא, לא, תרחיש עם הגופה, אף אחד לא צפה, אבל כולם ערוכים לעבודה מלאה מהבית, ולכן ההשפעה הטיפולית היא קיימת, כי יש יותר אנשים ש צריכים את האינטרנט ורואים את העומסים האלה, אבל זה לא ייחודי לבתי השקעות, אני חושב שזה ייחודי, שזה משפיע על כל המשק. סך הכל, בתי השקעות היו יציבים, כל הגופים המוסדיים היו יציבים במהלך המשבר הזה, ואפילו אתה רואה עושים תשואות טובות, ואני חושב שבין המגזרים במשק שנפגעו, אנחנו לא מגזר שנפגע בצורה משמעותית מהמשבר. אנחנו פה בעיצומו של יום דרמטי במשכן הכנסת, בדרך אולי לבחירות רביעיות. יציבות כלכלית אין בישראל כבר שנתיים, אז דצמבר 2018, גם לא תקציב, הכל מתנהל פה בצורה, איך נאמר, כלכלית, מופקרת למדי. עד כמה הדברים האלה מחלחלים גם לשוק ההון, עד כמה הדברים האלה עדיין מצליחים איכשהו להתחבא מהמציאות הכלכלית המורכבת אולי של 2021? תראה, אני חושב שגם בישראל, אבל גם בעולם, סך הכל שווקים הגיבו בצורה אומנם חזקה לתחילת משבר הקורונה, אבל אתה רואה שיש הרבה טענות בעולם על זה ששווקי ההון עולים, ואולי זה לא משקף לגמרי את הכלכלה הריאלית, אני לא חושב בהכרח שזה המצב. אפשר להחביא את מה ש קורה בממשלת ישראל, בתקציב, אפשר להחביא מאות אלפי מובטלים ממה שקורה בכסף שלנו באמצעות בתי ההשקעות, זה נשמע כמעט קסם. זה לא להחביא, אני חושב שהמצב הכלכלי הוא, אני גם, אתה יודע, זה לא רק התפקיד הנוכחי שלי, אלא בעבר עבדתי במשרד האוצר, אני חושב שסך הכל התמונה המקרו-כלכלית היא יותר מורכבת מזה, סך הכל מדינת ישראל הורידה בצורה יפה את יחס החוב תוצר במשך הרבה מאוד שנים. כן, אבל זה היה נכון, נמרוד, עד פברואר האחרון. כל נתוני המקרו שתמיד אמרו לנו, אתה יודע, אם זה יחס חוב תוצר והבטלה, כל פעם שהתלוננו על הגירעון, במיוחד בסוף התקופה של כחלון, טוב, זה נעלם, גם נתוני המקרו לא נראים טוב, וגם הגירעון הוא עצום. שוב, אני אומר, סך הכל, כשאני מסתכל על זה מהצד של שוק ההון, אתה רואה שממשלת ישראל ממשיכה לגייס אגח את החוב שלנו, שלמעשה האמת גם נושא חשוב, החוב הזה שהתגלגל לדורות הבאים, אבל כרגע אנחנו משלמים ריבית מאוד מאוד נמוכה על החוב שלנו, סך הכל אני חושב שהמצב הוא יציב. האם צריך תקציב? בוודאי שצריך תקציב, צריך חוק הסדרים רחב, אני חושב שממשלות ישראל בעבר ידעו לנצל משברים כלכליים, כדי לעשות רפורמות חשובות בכלכלת ישראל, גם ב-2004-2005, גם ב-1985, סך הכל רפורמות שאפשרו למשק לזנק קדימה. נכון, אבל דווקא פה אנחנו רואים את ההבדל הגדול, כי במשבר הזה לא מנצלים בינתיים לאף רפורמה. אתה יודע, ראינו משברים, גם מ-2003, וכמובן גם תוכנית העיצוב של 85, ששינו את המשק הישראלי, פה בינתיים לא קורה שום דבר, מהצד הזה לפחות. תראה, קודם כל, אני מאוד מקווה שיהיה חוק הסדרים ותקציב. בסוף יהיה תקציב ובסוף יהיה חוק הסדרים. אני מקווה שאפילו תקציב וחוק הסדרים ל-2020 בלבד, אני לא נכנס לעניין הפוליטי, אני פחות מבין בזה גם, אבל אני חושב שלכל הפחות שיהיה תקציב וחוק הסדרים ל-2020. וברמה הפיננסית, אני אומר לך שוב, תראה, אני אתן לך דוגמה, רואי. לפני שנה, בספטמבר 2019, הציבור הישראלי החזיק בחשבונות העובר ושב והמזומן שלו בסך הכל 415 מיליארד שקל, שזה המון כסף,
סתם יושב בעובר ושב, אנחנו בעולם של ריבית אפסית, הוא לא עושה כלום. הסכום הזה בספטמבר 2020, לפי הנתונים של בנק ישראל, גדל ב-100 מיליארד שקל. זה אותו, את אותו גידול לקח לנו לעשות מינואר 2010 עד ינואר 2015. כלומר, הכסף של הציבור יושב בחלק גדול ממנו בעובר ושב, וזה בוודאי אומר שלפחות חלק מהציבור שלא נפגע מהמשבר יש לו את הכסף הזה, ואני בתור גם נציג של בתי השקעות, אני אומר שחבל, כי היום אנחנו בעולם של ריבית אפסית, ריבית מאוד נמוכה, התשואה שאתה יכול להשיג בפיקדון שבעבר היה תשואה של ריבית חסרת סיכון, בפיקדון היה ריבית סבירה, היום אתה צריך להשקיע את הכסף הזה, ויש היום שורה של מוצרים, ואתה רואה דרך אגב בכל העולם, לא רק בישראל, שהמשבר הזה בעיקר לדור הצעיר הביא אותם לנגישות גבוהה יותר לבורסה ולשווקי ההון, אנחנו ראינו את זה המון השנה, שאלת אותי על ההשלכות אולי הקשות יותר של המשבר, אז אני אומר לך, זה בצד החיובי, אנחנו ראינו גידול עצום של אנשים שפונים לסחור באמצעות הפלטפורמות של בתי השקעות בשווקים, גם בשוק המקומי, ולא פחות מזה גם בשווקי חו"ל. נמרוד ספיר, מנכ"ל איגוד בתי ההשקעות בישראל, תודה לך, תודה. תודה רבה, אורי. אנחנו מסיימים. עד כאן המדד לשבוע הזה. מזכירים לכם כל התוכניות, כל הרעיונות, הכל ממתין לכם בפיד שלנו ביוטיוב. אתם מחפשים רועי כץ או המדד בגוגל. עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, גם בשבוע הבא. נפגש.